בחוץ יש 2 מטר שלג. בפנים יש לי 2 מטר פה עם שפה ענקית, וזה נראה כאילו דפקו לי מכות רצח. ודפקו לי מכות רצח. בהסוואה של ביטוח. רציתי לומר לכם שלום, שהכל בסדר, חוץ מזה שאני רעבה, מתה, מרעב, ואסור לי לאכול עד מחר. זה הולך להיות מאוד מאוד קשה. אני מקווה שהנביחות תרד לפני שאני אצטרך לפגוש את הילדים, כי אז אני חושבת שהם לא ישלו יותר הרבה מאוד זמן. וחוץ מזה הכל טוב, דומה, ושעשע אותי. וזה, ועוד מעט נתראה, כשיהיה חם, אני מבקשת מינימום 30 מעלות, 28 גם טוב, שלא יהיה גשם ולא שום דבר, תדאגו לזה. וזהו, ונשיקות לכולם, יאללה ביי.